אפשר להתחיל? אנחנו נעשה תקציר. למה נעשה תקציר? שבוע שעבר היה מעשה שטן, גם הוידאו, גם ההקלטה התקלקלו, נשמטו, דווקא שיעור מאוד אקטואלי, ורבים חשבו שלא באנו לשיעור. אז רבי בן ציון, שהוא גדול עומד על גביו, אז אמר שנעשה תקציר של השיעור, וגם נודה לרבי בן ציון על כל הזיכוי הרבים האדיר שהוא עושה. אני שומע כמה טלפונים, אני אומר לכם, בכמה מדינות שאנשים אומרים לא מפספסים את השיעורים בבן זכאי. יש המון אנשים שקבוע צופים לשיעור, מקשיבים גם דרך כל הלשון. אז זאת השם, זכות הרבים תעמוד לכל אלו שמסיים ומחזיקים את המקום. אנחנו בקצרה מה שלמדנו שבוע שעבר, נגענו בנושא חיתוך ירקות דק דק. בשבת. אתה רוצה לעשות סלט ירקות דק דק. מה זה שיעור דק? מה התנאים? אנחנו ניגע בעזרת השם פרט פרט. הלכה למעשה, אדם שעושה סלט ירקות בשבת, חותך את זה עם סכין, לא עם מכשיר מיוחד לקיצוץ דק דק, מותר בתנאי שזה נעשה שהאכילה תהיה לאלתר. מה זה לאלתר? לאלתר מיד. כמה זמן זה מיד? שאלה יפה שאלת. אז ככה, אם זה סעודת שבת, יש פה סעודה, צריך להיות תוך 5 דקות לפני הסעודה, לא יותר. ואם זה בתוך הסעודה, נגיד אחרי הקידוש, נטלו ידיים, רוצה לעשות את הסלט, גם אם זה ייקח 8 שעות, אין בעיה, כי הסעודה כולה נחשבת כאכילה אחת. כן, בסעודה כן. עכשיו, אם אתה רוצה לא סעודה, עושים פריטיף, עושים מזה קוראים לזה, כל מיני זה, מקרה כזה, 30 דקות לפני. עכשיו, מה זה דק דק? כמה זה דק דק? היום דיברתי עם יהודי אחד שיש לו אולם, וגם קטרינג, ואמר אולי מחר אני אבוא אליו, בבוקר למטבח, ואנחנו נעשה ניסיון של כמה גדלים של חיתוך ירקות, ונעשה בדיקה. מה הבדיקה שתהיה? הדעה הרווחת בפוסקים אומרת שכל שהירק, הסלט הזה, שאתה שם בפה, הוא נבלע לך בלי לעיסה. דק אנשים לא עושים, אבל אתה בקלות יכול לבלוע אותו. כמו למשל, אם אתה אוכל קוסקוס, נכון? אפילו לא חושב, אחוז גבוה ממנו אתה בולע אותו ככה, נכון? אתה יכול להגיד, שמה, יש לי מה לטחון. זה לא כמו גלולה שתגיד, אני יכול לבלוע. עכשיו אתה עושה פעולת בליעה במיוחדת. אז אנחנו בעזרת השם נראה מה, כמה מילימטר זה. לפי זה אנחנו נדע לפי זה כמה השיעור של דק דק. מעל זה, תעשה סלט בבית, גם כן לצורך כמה שעות, אין שום בעיה. רק אם דק דק צריך להיות לאלתר. עכשיו, אם זה נעשה במכשיר המיוחד לזה, זה אסור. מכשיר מיוחד לתחיית דק דק, רק לדק דק. לדוגמה, איך? לא. סלייסר הוא מיוחד לגס ולדק. אז אתה יכול להשתמש בסלייסר עד 2 סיבובים שיצא לך גס. אין בעיה. איך? אז אין פה רוב הדין דחול. יפה מאוד. רבי בן חמו. איפה רב אורן? הזכרנו אתכם 5 ברדיו. שמעת? משפחה לא ידעתי. חבל. איך? כן, איתך. לא חוששים שהתרים 2 סיבובים, אבל אדם מארגן, אנחנו לא גוזרים גזרות חדשות מדעתנו, רבי ראובן. שאלה זה גזרה? אתה גוזר? אתה אומר, יבוא יעשות יותר. זה גזרה. עכשיו, שימו לב, יש מכשיר. איזה מכשיר? אנחנו אמרנו שאם אתה עושה דק, אבל פרוסה. דק דק! אבל הוא בא לך בפרוסה, כמו מלפפון. או כמו, קח קולורבי, תעביר אותו במנדולינה, יצא לך פרוסה. אבל דקה מאוד. או רצועות ארוכות, דקות. אמרנו, זה לא נקרא טוחן בשבת. עכשיו, לפי זה, יש היום מכשיר שהוא עושה צ'יפסים.
לוקח תפוח אדמה, שם אותו, מוריד את ה... את הפלסטיק, ואז הוא יושב בין הסכינים ויוצא לך צ'יפסים ארוכים. בוא לא יצוח שיש לך כזה קטנים קטנים, דק דק. ואני רוצה לעשות, אם אני אקח מלפפון או גזר או עגבניה, אין לי בעיה, למה אין לי בעיה? כי זה רצועות. אבל אני רוצה לעשות משהו יותר מתוחכם. לקחת סכין, לפרוס את העגבניה או את המלפפון או את הגזר, ולשים אותו על המכשיר הזה ולתת מכה. ואז מה אני אקבל? סלט דק! מותר או אסור? אסור. מותר. מותר, כי זה לא מיוחד. כי זה לא מיוחד לדק דק. חזק מאוד. טוב שבאתי. הסכין מחוץ. הסכין הוא לדק דק הסכין? הסכין, המכשיר הזה? לא, סכין רגילה. סכין רגילה? לדק דק? להכול לי. רב, יש מכשיר. בלחיצה מלמעלה למטה, ואתה יכול להחליף את הסכינים. זה הרבה יותר דק יותר. כן, השאלה, איך יצא לך קטנטנים? רק אם אתה שם פרוסה, אם אתה שם גוש, יצא לך רצועות ארוכות. לא, יוצא חתיכות לסלט. איך יוצא לסלט אם אין מי שייתן מכה מלמטה? אתה פורס קודם את העגבניה. אז זה מה שאמרתי. אז אם הוא מיוחד באמת לירקות, לסלטים, אז זה בעיה? אבל יש לו גם מידה גדולה. אתה יכול לעשות סלט חתיכות. אז תעשה את הגדול. אין בעיה, כמו בסלסר, אמרתי, תעשה את הגדול. אבל אם אתה רוצה לעשות את הדק, את הדק, אתה בבעיה? זה יהיה בעיה. יש כמה סכינים, יש סכין שהוא שתי בערב וגם למטה, וזה נותן בפעם אחת גם לצלך קוביות דקות. איך מלמטה? בסכין מלמטה נותן ככה? אתה יכול לשים שלם, הוא חותך לך מלמטה. יש לו שתי. אז זה מיוחד, אז זה מיוחד לדק דק. יפה מאוד, כן, כן. זה יהיה הנקודה. בזה יהיה תלוי הדבר. מה רצית להגיד? סכין המשולש כזאת. כן, יפה מאוד. הנה, רבי יוסף אומר פה דבר יפה. זה חד. אתם יודעים שהשבת האחרונה כל מדינת ישראל דיברה על רבי יוסף? לא יודעים. משכן שילה וכותרות. רבי יוסף רומנו, גם השבת בעזרת השם. כולם מדברים בזה. כולם מדברים. נושאים בהלכה, אלא נושאים מאוד רציניים. אז השם שימשיך עוד רבות בשנים להגדיל תורה ולהאדירה. יש שיבוכים. הלאה. סכין חדה כזאת. או, אומר רבי יוסף ככה. מה קורה? יש מכשיר פלסטיק כזה ארוך, ויש לו משולש כזה. אתה לוקח את ה... נגיד את ה... חילה, אני הרב פולו. לא, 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 צחקתי הרבי של אבקה עכשיו. אז זה מסולש, אתה מכניס עכשיו את הירק, והסכין מוריד לך זה, מה שאומר, זה מותר. זה לא דק דק קטנים קטנים, זה פרוסה. זה בסדר. עכשיו, מה יש לנו עוד לפני שנמשיך בעזרת השם? אבא, מי משתמש בזה, זה עובדין דחון. לא. עובדין דחון, רק אם הוא מיוחד לזה, יפה מאוד. יפה מאוד רבי יוסף, טוב שאלת את זה. אם זה מיוחד לזה, זה בעיה. אם לא, לא. אמרנו פלטה, משטח חיתוך ירקות, אמרנו שבוע שעבר בלי לחזור על הכל, אפשר לחתוך עם זה, גם דק דק לצורך לאלתר, יש מי שמחמיר, שאומר שאסור לטחון, לחתוך עם זה ירקות דק דק, אומר כי זה נקרא מכשיר מיוחד, אבל אחר למעשה אפשר להקל בזה. נגענו ב... מה יש לנו עוד נקודות, לפני שנמשיך... נגענו עוד דבר שבוע שעבר ולא סגרנו אותו. מה קורה אדם שטוחן בפה ולא בולע? טוחן בפה ולא בולע. רוצה דוגמה? גת. גידולי קרקע. איך? אז ככה, יש שאלות ותשובות בפה. בפה, אם אתה לא בולע, כך מבואר במגן אברהם, כך כותב רבנו יצחק בן ווליד, שהוא תקים את יצחק, אומר מי שטוחן בפה דבר ולא בולע, עובר על טוחן. אם אתה עושה את זה עבור תינוק, ואם האמא מה עושה? טוחנת ונותנת לו. זה בסדר, למה? זה כמו בועל אצל אחרים. אבל אם אתה טוחן ולא אוכל, הוא אומר יש בזה טוחן בשבת.
אז מה נעשה עם הגת? הוא מדבר על מסטיק גידולי קרקע. גת אוכל, אבל את העלים. אבל מי אוכל גת? מי אוכל גת בשבת? זה מגעיל. תודה, תודה רבה, תודה, תודה. יש כוח. איך? העלים לא אוכלים, עושים רק את התמיד שלו, מסטיק. זה השאלה. על מה הוא דיבר? שלא עושים עצים? על מה הוא דיבר רק עם יצחק? הוא אומר מסטיק. מה זה מסטיק? לוקח מסטיק מגידולי קרקע, לא היום החומרים שיש, גידולי קרקע. אומר, ואתה לועס אותו, ובסוף מוציא אותו מהפה, עברת על תוכן? עכשיו יש אתכם שאלה. איך ייתכן שמסטיק יהיה תוכן? הרי לא פירט אותו לחתיכות קטנות. זה דרכו למעשה. המסטיק גם. אז למה זה תוכן הוא אומר? הוא אומר, זה... עכשיו, אגיד לכם משהו. מרן כותב, שימו לב, בהלכות רפואה, מרן כותב ככה, שין כף חט, סעיף למדבב, תשמעו מה אומר מרן, אין לו עשין מצטיחי. ולא שפין בו השיניים לרפואה, והיא משום ריח הפה מותר. שמה, אתה לא בולע את זה. לא בולע. לא בולע, אתה לועס אותו, אומר מרן אם זה לצורך ריח הפה, יש לו ריח בפה, והוא שם את זה שיהיה ריח טוב, נכון? נכון? תוסיפו עוד טעם, מבואר במרן שמותר. עכשיו יש כאלו, עכשיו אנחנו שבוע שעבר עלינו את הנושא של הגת. הגת, ומצאתי ברוך השם, ככה אחד כתב בהלכות שבת, וזה נתן לי הרגשה טובה. אני חושב שאמרתי לכם את הצד, הרי פה אתה לוקח מיץ מעלים. אז איזה צורת האכילה שלו. בנוסף, זה רציתי שרבי ראובן, אולי זה מה שהוא התכוון. אלו שלא עושים גת, אתם חושבים שהם לא עושים ומוצאים את הגת? אחוז מהגת נבלע, יפה מאוד. אתה מכיר את זה? יפה. לא משנה, לא משנה. הם זורקים, תכניס, אלו שיושבים כמה שעות, כן? מחזן. אז הוא מכניס, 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 יא חביבי, הכניס נפח שלא יודע כמה, ובפה בסוף נשאר לו פחות, למה? כי הרבה פעמים נבלעים חתיכות, זאת אומרת שזה חלק מזה נאכל. בנוסף אני רוצה להגיד דבר חשוב, לכאורה שאלו אותי שאלה מאוד פשוטה, איזה תוכן יש פה? הרי מה זה תוכן? שלוקח דבר, הופך אותו לחלקים קטנים, לא הפכת אותו. הוא נמסתי, כן? צריך לדעת, דבר שהנוזל מחבר אותו, אפילו שלא נהפך לרסיסים קטנים, עדיין נחשב לך לתוכן רבותיי. אומר הרמ"א, שאם אדם לוקח תאנים, כן? אסור לחתור גרוגרות וחרובים לפני זקנים. רק לאלתר מותר, למה? הרי מה זה התאנים האלו? זה גם נהפך לך לאיזה משהו. מבואר בפוסקים, כיוון שהנוזל הוא מחבר אותם, אז הוא במהותו, ודאי שאמור, קח מסטיק היום, בלי רוק, תטחן אותו, מה יצא? פירורים. נכון או לא? שהוא יבש. יבש. אז מי תופס אותו כיציקה היום? הרוק. הרוק. אז עדיין נשאר תוכן, אז נשאר היתר שאמרנו, כמה שזה הצורת האכילה, ואתה מוציא את הטעם ממנו. בנוסף, פעמים רבות שאתה בולע חתיכות מהגת, מותר בשבת ללעוס גת, ואין פה מה להחמיר בדבר הזה. מה שדיבר הקים את יצחק, דיבר על מסטיק בלי טעם. הוא לוקח איזה עלה ולועס אותו, לא משומם. יש אנשים אוהבים ללעוס. מה לגבי דש? מוציא את הטעם מתוך המסטיק. אתה שואל לגבי סוחט. שואל רב בן חמו שאלה יפה. אני בטוח שבשיעור הזה הוא לא היה פה. כי אם היה, הוא תמיד זוכר. היה רושם. מי שעבר לאפליקציות וכל הבלבולציות, הפסיק לכתוב. יש לו גם שעון כזה נראה ממוח, אני לא יודע אם אני מוקלט, מוסרט. למה הפסקת לסכם? כל פעם אני בא עם אותו אחר. שלא תצא תרבות רעה, ונחמו, תסכם. תשאר ככה, אל תלמד מאנשים. לא צוחק. דע לך, זה מה שמחזיק. נכון או לא? שואל הרב בן חמו, מה אם מפרק תולדה של דש? אני איתך רבי יוסף עוד שנייה. מה אם מפרק, הוא שואל, אתה עכשיו לא עושה, אתה מוציא את המיץ מהסוחט. כל דבר שאתה סוחט אותו בתוך הפה, אין סחיטה. אתה מכניס ענב לפה, ענב דאורייתא, סחיטה שלו דאורייתא. כל הרעיון זה שאתה לא בולע את זה, אתה מוציא החוצה. ענב אתה גם לא בולע. לוקח את הענב,
מכניס לפה ועושה ככה. שואב את כל המיץ. וקום. וקום. יונק. יא חביבי, קיבלת תיאבון. ככה אני אוהב. ג'בארים. בדיוק. הבנת? בתוך הפה אין בזה סחיטה ואין בזה שום בעיה. גם בורר, בורר בתוך הפה אין בעיה. יש לך פה נוזל עם לכלוך, כן? מים עם תולעים. מים עם תולעים. בורר או לא בורר? בורר? מה אומר שולחן ערוך? איך שישתה את המים? לוקח מפה, שם בשפה, מצמיד לפה ושותה. אה, מה עם בורר? אתה בורר דרך נפה. יש פה מפה עכשיו, נכון? מה כתוב שם בשולחן ערוך? בורר, הפרדה צריכה להיות ניכרת וקיימת לאחר שזה מופרד. זוכר רבשי? פה, איפה הוא יצא? כשהוא יצא, הוא לא היה ניכר, ישר נכנס לפה. אין בזה בורר בשבת. אה? זוכרים או לא זוכרים? בדבר שאין חשש שמא יסחט, כן? שלא יהיו טעויות. אם אדם לוקח שרוול כמו שעושים פעם, אלו שמשחקים. שאבי במסננת ואשתה. איך יעשה? לתוך הפה? לא. איך? מסננת. אסור לסנן, בורר. זה בורר. זה כלי שמיוחד לבריאה. מסננת בפה ושופר. איך? הוא שם בפה, כמו המפה. המפה זה גם מסננת. אם הוא שם את זה בפה, וזה לא ניכר, ישר שזה נשפר, ישר לתוך הפה שלו, לא היה ניכר באוויר, אין בעיה. יפה מאוד. וזה מוסיף נקודה למה שאמרת. אין פה משהו שנוצר משהו ואז אכלתי אותו. לא נוצר פה כלום. מיד שהוא יצא, הוא כבר נבלע, נאכל. דרך אכילה, יפה מאוד. לכן אין בזה בעיה. נכון או לא? הלאה. אני רוצה לעזור את זה לכבוד הארון. אה, מחילה, כן. אגב, זה לא נראה טוב לעין בשבת, שעושים את זה, זה נראה... איך להסביר? זה נראה מגעיל. זה לא נראה, זה בתוך הפה. לא, אבל זה מגעיל, לא מיוחד, אתה לא יש לו, זה כמו פרה? ברוך אתה אדוני אלינו מעולם שהכל נדבר. אל תדבר על הפרות, מיכאל נרדם, יקום עליך עכשיו. מזל שמיכאל נרדם, זה מערפת. אתה מדבר על הפרות, בוא נרדם נרדם. נרדם נרדם. אה חביבי. בטוב תלין ברחמים תקיץ. הלאה. גם בשמורת. אה? גם בשמורת. לא קל, לא קל. מנפתלי, לאן? הלאה. מה קורה רבותיי, אדם שכותב בשבת בר מינן בעיפרון, עבר על תוכן או לא? תוכן את העופרת. מה אתם אומרים? תוכן את העופרת? מריח לא. אבל גם לכתוב אסור. חוץ מהכתיבה. אפשר לתחול את העופרת? היא נטחנת, שאתה כותב, אתה גומר את זה. בוא נתחיל יותר לפני כן. אדם שחידד עיפרון בשבת, עבר על תוכן בשבת. ודאי, זה עופרת. זה לא ניכר. מה? אתה רואה את הבחינה, אתה רואה משהו. ודאי, שאתה מחדד? אתה מחדד, זה משהו אחר. עכשיו, בכתיבה, ככה. יש ספר אורה ושמחה, זה של הרב ברנץ דופר זצל, הוא אומר, בדבר הזה, שיעורו בכל שיעור, ומי שכתב בשבת עבר גם על תוכן. יש אדני שלמה חלק עליו, אומר, מה פתאום, זה לא צורה של תחינה? אני אגיד לכם יותר מזה, לא רק שלא צורה של תחינה. איפה מה שתחנתי? תביא אותו. תוכן נהפך למשהו, איפה נהפך? נו תביא אותו, נו תוציא אותו מהניח. אין פה משהו ממשי, נכון או לא? הסברה של אדני שלמה חזקה. לכן, אבל מי שמחדד בשבת, זה ודאי תוכן. מלאכה? יפה מאוד. עכשיו, מה יש לנו פה עוד? אם אין לו עופרת בתוך הזה, הוא מחדד מה? העץ. העץ גם זה תוכן. ודאי, אדם שלקח דיקט בשבת ועשה אותו לנסורת, או אפילו יותר מזה, הבאנו אותו דוגמה, הנה יוסי, איפה יוסי? אני פה. לא יוסי, זה השני. יוסי הנגר. הוא פה. אח של ויקו, ויקו למה לא בא? שומע? לקח עץ, עבה. אתה גם נגר?
אני לא, אני מסעדן. מסעדן. אז תעשה לנו סלט ירקות אולי. דק דק. נראה את השיעור. את שאלת לו מה השיעור, הרב, מה? זה הגנן, אדם רציני מאוד. בא עם שיעורי בית, עוד מעט אני אתן לו פה את הבמה כמה דקות. הביא חומר, תראו מה הביא. כלומר, אתה צריך להסביר ברמקול עוד כמה דקות איך זה עובד, כי יש כאילו גם מקשיבים, לא צופים. הביא גם שתיל של כל הנושא של הגידולי מים בשיטה של היום. אנחנו נלמד עכשיו, ייתן לנו את הכלים, וזאת שם ישר כוח גדול. כל הכבוד לך. זה אדם רציני. והוא גם לוקח עבודות. איך? הוא גם גנן... בסוף יהיה פרסומות. אתה תיקח אותו? למה לא? אז יאללה, אתה לוקח אותו. הלאה, נמשיך. אתה מסור להלב, לעשרת, מה מסור להלב? הלאה. עכשיו, רבותיי, אנחנו עוברים לריסוק ירקות בשבת. ריסוק ירקות. תפוחי אדמה, בננות, אבוקדו. תוחן או לא תוחן? רוצה לרסק את הבננה. מזלג, לא עם מזלג. רוצה לקחת את החמין, תפוח אדמה, ולרסק או במזלג או עם העגול הזה של הפירה. זה לא. יפה מאוד, מה שמך? איך? רבי מאיר. אומר רבי מאיר, קודם כל צריך לדעת את הכלל שאנחנו חוזרים עליו כל שבוע בעוד דוגמאות. דבר שמיוחד לתחינה, לא תיגע בו יד. אתה רוצה לקחת תפוח אדמה רך ולרסק אותו עם הידית הזו, עם העגול למטה, עם החורים, אסור בשבת. כן, עם החורים. זה עובדין דחול. אותו דבר רוצה לקחת תפוח אדמה רך, להביא אותו במסננת, אומר אני מביא, הוא רך מאוד. מביא אותו במסננת. זה עובדין דחול. תפוח אדמה אחד בחמין שלו עם החורים. עובדין דחול, מה? יהיה יותר קשה מהשיחים אותו עם החורים. הסלייסר? אני הסברתי כבר. אני יודע שהסברת, אבל לא מסתדר איתך. לא, רגע, רגע. לא מובן או לא מסכים? גם וגם. אם גם וגם, מחלוק את הפוסקים, אני ואתה. מה אתה רוצה שאני אעשה? אבל הוא לא מיוחד רק לתחינה, הוא זה מיוחד רק לתחינה, יא חביבי. אתה רוצה לשמוע? לא השניות, השניות הזה זה טענה של רבי ראובן. זה גזרות חדשות תגזרו לא פה בבני ברק. סטמר מקבלים הכל בברכה. אנחנו מדברים על הלכה עכשיו. תקשיב טוב, הסלייסר הוא גם מיוחד לגס גם לדק. זה של הפירה הוא רק לדק, להפוך אותו פירה. לכן עובדים דחול. אותו דבר מסננת, עוזקה תפוח אדם להעביר במסננת והרשת ירד לך למטה ממש כמעט נוזלי. גם זה אסור בשבת. לא מצד תוכן. מצד עובדים דחול. תכף נראה במתי יש תוכן או לא. אבל אם סכין ככה זה מצולה. מה? קוביות? לאט לאט קוביות, לאט לאט. אז כמו סלט. כמו סלט? הסלט אמרנו. אז קטן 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 בסכין, גם סלט מותר לך לצורך מיד. אבל אתה לא שם סכין במועך. לא, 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 סכין, סכין. יש לך סכין מטבח, נכון? אתה, יש לך מסעדה, אמרת. אתה לוקח את הסכין ופרררר, נכון? תאר לעצמי. אתה עושה דק דק, זה בשבת מותר, סמוך לאכילה. עכשיו, בתפוחי אדמה ובננות ואבוקדו, תכף ניכנס למושגים חדשים, רבותיי. כי סמוך לאכילה זה דרך האכילה, אז זה צורת האכילה. שאתה לועס בפה, אתה לא תוכן? אז זה צורה שלה, אף אחד לא אוכל מלפפון ככה. אז צריך לרסק אותו. אז זה תחילה אכילה. כך מבואר בראשונים. לכן לאלתר מותר. מה שמך? יוסף. רבי יוסף. יוספים ככבים היום. כמה יוספים? כל היוספים כוכבים. עכשיו בא אחד לא כוכב, גם הוא בכוכב, כמו קובו יובה. לא, תעשה טובה, בקושי שתיים אני מסתדר איתה, תביא את כולם לפה. המוח הזה... או, יפה מאוד. אז רבותיי, כתוב בראשונים, כמה שזה סמוך לאכילה, אז זה דרך האכילה שלו. דרך האכילה שלו, אז זה לא נקרא מלאכה. עד כאן ברור? כמו בורר. אתה בורר אוכל מתוך פסולת, לצורך לאלתר, מותר. מה זה בורר? מוציא את האוכל מהפסולת, ביד, לצורך אכילה מיידית. מותר או אסור? למה? זה דרך אכילה? גם פה דרך אכילה. זה הכלל, בסדר? יפה. עכשיו בוא נמשיך. שימו לב. יש מחלוקת יסודית בין החזון לחזון. בין החזון איש לחזון עובדיה.
אחד קיבלתי טלפון מאיזה אחד, הוא הציג את עצמו כראש ישיבה. כן, שלום וברכה, דיבר איתי בהלכה, בסוף אומר, תגיד לי רק דבר אחד, אני מתפעל ממך. איך בקיבה מועד אתה מביא כאלו המון מסות חזון איש? מאיפה מצאת אותם? אמרתי, מה רוצה ממני? כמה פעמים זה? מה, מזכיר את החזון איש, אבל לא כזה הרבה. סוף תפסתי שהוא חזון עובדיה, הוא קורא אותו חזון איש. אז הוא אומר, איפה הבאת את כל החזון איש האלו? כתוב חזוע, ראשי תאות, חשב חזון איש. אז החזון איש וחזון עובדיה שלהם מחלוקת יסודית, רבותיי. חזון איש טוען, ריסוק ירקות, זה לא קשור למחתך ירק דק דק. שמה יהיה בעיה גם לאלתר. למה? כי עשית פה משהו אחר. זה לא דרך אכילה. שאתה לוקח ירק ועושה אותו פירה, עשית פה משהו אחר. אומר, מרן הרב עובדיה טוען שירק דק דק וריסוק ירקות לעשות אותם מרוסקים, אי האי על הבנייה. ולכן מותר לאלתר שאתה מרסק ירקות. זה הכלל הראשון שלכם ביד. זה בסדר? תזכרו את זה. אומר חכם עובדיה, עוד חידוש יותר גדול בדעת החזוניש. שהרבה אשכנזים למדו את החזוניש הפוך, אומר רבי עובדיה, גם לחזוניש מותר לרסק בננות בשבת. בננה. בננה, למה? אומר, מה זה ריסוק? זה דרך אכילה. לא, לא מצד זה. זה נשאר דבוק. תשמע למה. זה נשאר דבוק, לא מתפרק. או, אומר בננה, היא לא מתפרקת לרסיסים. היא נהפרת למעיכה. אז שינית לו צורה. שינית לו צורה, מקרה כזה, זה לא נקרא תוכן. בדיוק. אבל למדת שהמים שבא עוד יש תוכן. במי שיש בו מים, פה לא צריך להגיע למים. בלי מים הוא כבר בא כדבר גמיש, הוא נהפך לאיזה ממרח. לכן אבוקדו, תשים לב, כותב רבי עובדיה, אבוקדו, אבוקדו רך, אותו סיבה. למה? מותר למרוח על פרוסה. רבי בן ציון כותב, המחמיר שלא למרוח פרוסת אבוקדו בשבת, תבוא עליו ברכה. למה? רק שנייה, שנייה, אני איתך, שייק, שנייה. למה? הוא אומר, כי המריחה עצמה זה גם תחינה. אתה לוקח אבוקדו ועושה לו מריחה, אז תחנת אותו. אומר רבי, זה מחמיר, כן? אומר רבי עובדיה, מה פתאום? אם הוא רך, שינית לו את הצורה, הרי הוא רך, נכון? אז במקום שיהיה ככה, עשית אותו ככה. אתה לא יצרת פה משהו. מה רצית להגיד? בעצם אז לא צריך לאלתר פה, אין פה מריחה בכלל, רק שינית לו את הצורה. כן, אבל בדבר שהוא כן יש בו ריסוק. מותר לרסק. הרבה ירקות, מקרים מסוימים, כמו אבוקדו למשל, לא כזה רך מאוד. זה דרך החילה של האבוקדו. איך? כן. דרך החילה של האבוקדו, אתה לא יכול לוחם. לא, אתה עושה פרוסות. פרוסות. אז תעשה, שיהיה לאלתר. דרך החילה זה לאלתר. אם זה החילה זה לאלתר. עכשיו, אומר ככה, שימו לב. אומר, הרב אורך בחומר, ירק שהוא מבושל מאוד, שהוא רך מאוד, רך. זה לא נקרא תוכן. כן, גם ממעלה. תפוח אדמה שהוא לא רך מאוד, אז הם רוצים שיהיה שינוי. מה זה שינוי? גם פה יש מחלוקת החזון איש ורבי עובדיה. חזון איש אומר, שינוי זה קח את המזלג ותרסק את התפוח אדמה בידית של המזלג, לא בשיניים. אומר רבי עובדיה ורבי בן ציון אבא שאול, שיני מזלג זה שינוי. מי עושה פירי מזלגות? אתה נורמלי? בשיניים. מי עושה בשיניים? מי? אשתך שעושה פירי רבי, אתה מנהל מטבח גדול. אתה עושה במפעל שלך תפוח אדמה פירי עם שיניים של מזלג? לא עשיתי אף פעם עם ה... יפה מאוד. אומר רבי עובדיה, שיני המזלג זה שינוי. לכן אם הוא עושה בשיני המזלג, כבר זה נחשב לשינוי. יותר מזה, מזלג למה הוא מיועד? לאכילה. החזון איש אומר, מה פתאום? שיני המזלג זה לא שינוי. אומר רבי עובדיה, שיני המזלג בסדר, לא שינוי. אבל תחתית של הכף, זה ודאי שינוי. כף, כף, כף. כף מרק. התחתית שלה, אם אתה רוצה לרסק איתו, אומר זה נקרא שינוי.
בסדר? בסדר גמור. עכשיו עוד דבר חשוב רבותיי. איך כל אמא מרסקת לילד שלה את האוכל פעם? אמא מרסק. אז אם זה מרסק והוא לא ברמה הזאת, צריך לאלתר? זה אומר רבי עובדיה, אומר עובדיה ריסוק של ירקות מהסוג אלו שאמרנו, כמו תפוח אדמה, אז זה כמו מחתך רק דק דק. דק דק מה הדין אמרנו? מותר לאלתר, גם זה לאלתר. מתי שם עושה לבן שלה? מתי? בסעודה, נכון? גם אם הילד משחק ועוד שעתיים יאכל את זה, בתוך הסעודה אפילו 8 שעות נחשב לאלתר. אין שום בעיה. פתרנו את הבעיה. כל התמה שלי זה על זה שזה בשינוי, אני אומר זה לא בשינוי. לא, לא אמרתי שינוי. ביום חול אני לא עושה לך עם זה. ביום חול עושה עם זה. זה כל השינוי, אז יש את המחול. זה מסריק עצמו לא לעשות, זה מסריק עצמו לא לעשות רק עם הידית שלו. טוב, לא צריך להגיע לשינוי פה. אם זה כמו מחתך רק דק דק, זה לא שינוי. שמעת מה אמרתי? שמעת אותי? אם זה כמו מחתך רק דק דק, אז זה מותר לאלתר לא בגלל שינוי, זה בלי שינוי. אתה הבנת אותי? אבל חמו. אז אם המסג עצמו ככה לא עושים, המסג עצמו? כן. במסג עצמו לא עושים, רק עם המסג. עושה, עושה, עושה. הולך עם המסג. כן. עכשיו, מה יש לנו פה עוד? מבושלים אמרנו. אדם רוצה לקחת את הבננה, או למשל תפוז. קשה עכשיו חורף, נכון? הוא רוצה למעוך אותו כשהוא סגור בקליפה. מועך אותו, לרקח אותו. האם מותר או אסור? הרב אוירבך ככה הביא אותו שמירת שבת כהלכתה שהוא מסתפק בזה. מה? איך? האם זה נקרא, תוכן, מרסק? אתה לוקח את זה, מרקח אותו, אתה לוחץ עליו, אז הופך אותו לרך. האם זה דומה, האם זה כמו כל שאר הדברים שאתה לוקח ומרסק אותם, אתה עושה אותו רך בפנים. אבל מבואר במשנה ברורה, כן? שדבר שהוא לא פירקת אותו ורק לחצת עליו זה מותר. עכשיו בתפוז, זה גם שאלה של סוחט, נכון או לא? ואין בעיה, למה? נגיד שפירקת את הנוזל, איך אני יודע? אם התפוז לא יצא, אבל תפתח את הקליפה תראה בריכה. אז אם ככה אתה כן פירקת את הנוזל, נגיד שפירקתי את הנוזל, לאן הנוזל הזה הלך? לאוכל. משקה הבא לאוכל הרי הוא כאוכל. לכן אין שום בעיה לקחת תפוז, למעוך אותו, ואז כשאתה פותח את הקליפה, הנה הוא רך, אין שום בעיה בזה, אותו דבר, הדברים האלו. איך? סוחט אסור בשבת. רק לתוך האוכל. זה אסור. רק לתוך האוכל, ובתנאי שרוב הנוזל נבלע באוכל. לך תעשה את זה עכשיו. רוב. כמה סחטת? 0.5 ליטר? צריך 260 מבלע בתוך האוכל. 260? אתה מבין? אז לא סוחטים פירות בשבת. 260... לימון, משהו אחר. רק לימון מותר לסחוט. כי לימון זה לא משקה. לא שותים לימון. כשעושים לימונדה? אז לא שותים אותו ככה, עושים לימונדה. איך עושים לימונדה? סוכר, לבד לא שותים אותו ככה. בשוני משאר המיצים. לכן לימון, מעיקר הדין מותר לסחוט אותו אפילו לכלי ריק. כי אין לו שם של משקה בכלל. שאלה... השאלה מאיפה הגודל שלו תוכן? השאלה אם זה פרוסה דקה דקה כמו נייר זה תוכן? או משבצת של חברת חשבון? פרוסה? דקה דקה כמו נייר זה נקרא תוכן כבר. לא. כן, אבל אם זה פרוסה לא. רק אם זה קטנים קטנים. או שנגדיר את זה במשבצת של ריבוע של... זה אמרתי, אני רוצה לבדוק את זה בעזרת השם, אני מקווה מהחב ליד, אני אלך שם לבדוק את זה עם סרגל, עד שנראה את ההגדרה במילימטרים. אני לא ראיתי בפוסקים שדיברו על מילימטרים, דיברו אם זה נבלע או לא נבלע. אנחנו נעשה לראות, נמדוד, בעזרת השם, נגיע לגרסה. זה שבוע שעבר היה פה, לא בא השבוע. זה של הגלידות. מסעדה, הגלידות, כל שבוע מקצוע אחר. כמה? הוא אמר 8 מילימטר. רוג מלך הבשן, נשתה גם 8 מטר יכול לבלוע. 8 מילימטר. 8 מילימטר. קשה לי להאמין. 8 מילימטר זה גדול. מי? קשה לי להאמין. מי בולע 8 מילימטר על 8 מילימטר? תגיד לי, כמה הגודל של הירק שאתה עושה בסלט? כמה מה? כמה הגודל של הירק שאתה קוצץ? אתה קוצץ ידני או עם מכשיר? איזה מכשיר? ויש לו שם גדלים גם? גדלים. לא, אחד. סלט ערבי אתה עושה? דק דק? אתה לא יודע בערך כמה הגודל של הירק
של מלפפון עגבנייה. שבוע הבא תביא פה צלחת, נראה מה אתה עושה. תבוא שבוע הבא, תביא לכולם. תגיד ברוך הבא, מה קרה? הטונצי לא. אני, מה אכפת לך מה אני? לא, אני אכפת לי. אומרים, הטונצי הופר ותכנות במותה. הלאה, הלאה. הוא אומר 5 מילימטר. 5 מילימטר למטה. הלאה. הוא הבין. הלאה, נמשיך. אני טונסי, זה בסדר. יפה. חצי סנטימטר. כמה אתה מדבר? אתה יאו אל אללה. ואתה בכלל לא מדבר. מה, אני יודע, אתה פרע לי. בסדר. כמה יוסף לך? עכשיו. רבותיי, שאלה תחשבו. אני רוצה מכם שבוע הבא, תביאו לי ראיות או מקורות, בסדר? שאלה, תקשיבו טוב, יוסף, יום שישי, זה, טבח, חתך ירקות דק ביום שישי, אמר אני לא משחק באש, לאלתר לא לאלתר, עזוב אותי, בסדר? יום שישי, לכבוד שבת קודש, עשה להם סלט ערבי, בסדר, בדקנו הכל דק, הוא רוצה בליל שבת, אשתו אומרת לו, זה לא מספיק דק, תקצוץ לי אותו עוד יותר, האם זה טוחן או לא טוחן? מה אתם אומרים? לכאורה זה טחון כבר, אבל זה טחון, אין תחינה אחר תחינה, מצד אחד אין תחינה אחר תחינה, מצד שני התחינה הראשונה לא הייתה ברמה כזאת, זה לא כמו מפורר לחם, אדם שלוקח לחם, יש פה, מי התימני פה? מי פה תימני? מי פה תימני? התימנים יש להם פתות, אוכלים פתות, עוסקים בתורה, זוכרים אותו עליו השלום הזמר הזה? לוקחים פתות, מה עושים? לוקחים לחם, לוקחים לחם, לא זורקים כלום, לוקחים פרוסות לחם שנשארו, מפוררים אותם לפירורים ומפזרים על המרק. עכשיו הוא רוצה לפורר את הפרוסה הזאת של הלחם בבוקר לצורך המרק לסעודה שלישית, מותר או אסור? דק אני מדבר, בטח דק, מה לא דק? תשובה, אין תוכן אחר תוכן, וזה לא תחינה בשבת, כי זה הקמח. יפה, עכשיו זה לא דומה אלינו, למה? כי שם אתה לא מביא אותו לתחינה יותר מה שהיה לפני כן, פחות אפילו. אבל פה בירקות, בסיפור שאנחנו, רבותיי, בשאלה הזאת שאני אומר לכם, הגאון הרב אוירבך הסתפק בזה ולא הכריע הלכה למעשה. אז אני אשמח מאוד אם מישהו יביא ראיות או מקורות, עד רבה. האם מותר בשבת לטחון סלט דק, לעשות אותו עוד יותר דק? האם זה נקרא טחון, אז אין פה תחינה אחר תחינה? זה לא טוחן אחר. איך, רבי בן ציון? זה לא יתגבש, ואחר כך, כמו את הלחם של אותה פיתים. כן, לא יתגבש, אבל טחון. אבל זה לא יתגבש. לא יתגבש. אתה רוצה לקחת טבק, שנהיה גושים. כל הטבק טחון, אתה רוצה לפורר אותו בשבת, רבותיי, מותר. זה טוחן אחר כך. כי במציאות הוא התגבש. כן, אבל עכשיו אתה עושה אותו יותר דק, עושה אותו יותר טחון. נו, השאלה אם זה טוחן. יש כמה דרגות בתחינה, נכון? הרי בדק דק הזה, בוא נגיד שהגענו למסקנה ש4 מילימטר זה דק, נגיד, אז גם 2 זה דק. אז מ4 ל-2 זה גם איזה סוג תחינה. השאלה אם זה טוחן או לא. רבי ראובן אומר כדבר פשוט, כן? למה? אבל אין תחינה אחר תחינה. כי אמר טחון טחנת. זה השאלה. זה הסברה שניסינו לחלק, השאלה אם זה נכון. אתה אומר סברות. בסדר, סברות אנחנו ברוך השם, יש בשפע היום. מילימטר נגיד, כן. ברגע שחוצים אותו לשתיים, אז טחנתי אותו. אבל אם זה היה דק, אז זה היה טחון. זה לא היה שתיים והפך להיות ארבע והחזרתי. לא, בלי להחזיר, עשית אותו עוד יותר טחון. נכון. זה השאלה. אז זה טוחן. אז כבודו מכריע כמו בריסקרוב, כמו רבי ראובן. זה לא קמח טחון, קמח זה קמח כבר, אם הוא יתגבל. שומע, בסדר, היי רבותיי, צריך פה ראיות. רבי ראובן, אתה מדבר, כבודו אומר, סיסו בני מאי סיסו, סברות מהבטן, בסדר, זה גם טוב. צריך מקורות ראיות. בסדר, אני לא אמרתי שלא אומר חלילה דברי טעם. אני אומר, צריך מקורות, עם סברות אנחנו יכולים לעשות מה שבא לנו. אם 150 תיארו את השרץ, 300 טעמים, יתמו את הטהור. כן. לגבי הזמן, יכול להיות אולי לזה מתכוונים? לגבי הזמן, אם זה לאלתר או שזה... אם זה באותו זמן, אז אין בעיה. רבי מאיר, השאלה אם זה לא לאלתר. אז לא. אז גם אתה מכריע לחומרה. אתה נראה איזה חסיד גור, מחמיר. הרב, בסדר. הגוש של עפר, הרב.
גוש של אפר, אם אנחנו באים לשבור אותו, לרסק אותו, הוא כבר היה תחום, לא היה כבר... בסדר, נו. אתה עומד מה שאמרת, רבי ראובן. אני אומרת שזה כבר אין תחילה נוספת. אמרת מה שאמרת, מה הוספת? בסדר. אתה אוהב לדבר, בבקשה? בוא, כבודו, בוא לפה. מה שמך? שם טוב. יש לך פה גינה גדולה במבשרת גם דרך אגב, אחר זה של כרטיס. הוא ייתן לנו הסבר עכשיו בעזרת השם איך עובד הדבר הזה. תסביר יפה בטוף, תכבוד. לא, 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 שם טוב. בוא, בוא לפה, בוא לפה, בוא. בוא לפה, בוא. לא, לא, אני יודע רב שם. זה חשוב מאוד, הדבר הזה, פעם אחת נדע איך זה הולך הפטנט הזה. חבוד. זה מה שנקרא באמת גידולי מים. שי, כבן את החשש. כבודו, זה טוב שישמעו אותך, זה חשוב הדבר הזה. פעם אחת נדע את זה. זו מערכת לגידולי מים, היא נקראת הידרופוניקה. זה מבוסס ללא אדמה, בתוך צינורות. אתם יכולים לראות את זה כאן. כאן זה בתוך חממה. כאן המצלמה צילמה את זה בתוך הצינור, את השתיל. הרב יכול להראות להם את השתיל. הנביטו אותו קודם במנבטה, ואחר כך הכניסו את זה לתוך הצינור. תמיד בתוך הצינורות האלה... מה זה האדמה הזו? זה השורשים שלו בתוך האדמה שהנביטו את זה בתוך מנבטה. איזה אדמה זו? האדמה שלו. תערובת שתילה. תערובת גן זה נקרא. תערובת שתילה. זה בא מהאדמה? התחיל לגדול באדמה. אדמה? זה אדמה טבעית. כן. ואני מעביר אותו לתוך הצינורות האלה. כאן זה צינורות שבתוכם זורמים תמיד מים. וגם דשן, יש מדשנת שמחדירה מים לתוך הצינורות ודשן, וככה זה גודל. זה גם אפשר לגדל את זה בבתים, אפשר לגדל את זה בצורה מסחרית בתוך חממות, זה נקי יותר מאשר גדל על פני האדמה. אז שאלו בשיעור אם זה ברכתו שהכל או ברכתו האדמה. איך זה גודל? זה גודל, כל פעם שהוא מקבל מים, כל הזמן הוא מקבל מים הצמח, וגם מקבל דשן באופן תמידי, באופן קבוע, ככה הוא גודל. אם אני עכשיו שם את זה, אם עכשיו אתה תשים... מה שהוא מקבל... אם עכשיו אתה תשים את זה בתוך האדמה, הוא יגדל, הוא יגדל לאט, אבל... אם אתה תשים אותו בתוך הצינורות האלה, כשהוא מקבל... קערה עכשיו עם המים, יגדל? יגדל, אבל בצורה לאט, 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 איטית. הוא מקבל את המינרלים כמו שקבל... אני נותן לו דשן בצורה אוטומטית כל הזמן, הוא כל הזמן מקבל דשן ומים. אלה הגידולים. אבל רגע. בלי האדמה לא יהיה כלום עליו. בלי האדמה לא יגדל. אז האדמה זה האדמה. לא, לא. בלי האדמה הוא לא יגדל. האדמה יש לה את המינרלים שלה, ואילו כשאני נותן לו באופן שוטף, באופן מוגבר, אני מגדל אותו הרבה יותר מהר מה שהוא יגדל באדמה. ככה הסוחרים עושים כדי להגדיל את זה מהר. בלי הטיפת האדמה שיש לה אדמה. שלהם זה כמו הציץ, כמו הציץ לא נקוב. כי בעצם מה עשית? הגעת פה הציץ. הנבטתי אותו בהתחילה. המשכת לקדל אותו, נקרא לזה בסלון. כן. הם זרעים בהתחלה, כמו שהם... קצת תערובת שתילה. הם לוקחים כוסיות קטנטנות כאלה, שמים זרעים. בתוך אדמה. בתוך תערובת גן כזאת. יצא סבא. תוך קלקרים כאלה. מכיוון שפה אם תשים זרע, הוא לא יגדל. הוא ישתף. אז צריך את האדמה לגידול ההתחלתי. לוקחים אותם ושמים אותם במערכת הזאת. בלי החול אבל אחר כך, נכון? אבל אלה שאומרים... עם החול, עם החול. עם החול שלו ככה, כמו שהוא, אני מכניס אותו לתוך הצינור. אלה שאומרים, תברך בורא פרי האדמה, הם אומרים, עקב עצם זה שהוא גדל קצת באדמה בהתחלה, מספיק. עכשיו, גידולי מים זה אותו רעיון? כן, זה זה. זה אקווריום. זה אותו רעיון? זה אקווריום עם מים. יש ה... יש... זה הצינורות. יש מקומות היום אקווריום. כן, מכניסים דגים לשם ומשתמשים בפסולת של הדגים לצורך הדישון של הצמחים האלה. ושם רצית אותו גם עם האדמה? כן. האדמה נשטפת או שנשאר? לא, היא לא נשטפת, היא נשארת. היא נשטפת, היא נשארת, אז יש פה את האדמה הזו. השורשים מחזיקים את האדמה הקטנה הזאת. דעתו? כמה טיפול יש לזה? כמה מה? טיפול. אין לזה טיפול. אולי זה לא אדמה. זה מהאוויר. רגע, בכל הצמחים, כל הדשן יכול? יש מכלים גדולים, בתוך המכלים יש משאבת מים חשמלית, היא זורקת את המים, והמים אחר כך חוזרים, חוזר חלילה, סירקולציה של מים. נתק את זה מהחשמל. מעל, כל המים ישפכו והצמח מתייבש. זקו ברוך. תודה רבה. לא. שום מספר טלפון. זה עובד גם בשבת. זה עובד בשבת גם באדמה, עובד בשבת. גם בשבת שאתה שמו שיום שישי הוא גודל. חשמל. זה לפני שבת כבר. זה כמו כל הפעולות.
זה תראו, דעתו של מרן הרב עובדיה, כל הגידולי מים, כפי מה שהוא לימד אותנו, שזה ודאי חייב להיות עם האדמה בהתחלה, נכון? אומר מרן הרב עובדיה, תכלס שורה האחרונה זה גדל במים. הוא מנותק מהאדמה, הטיפת אדמה שאיתו זה לתת לו, כמו שאמרתם, את הפוש, את הזינוק, יפה מאוד. דעתו של מרן הרב עובדיה, כל זה ברכתו שהכל נהיה בדברו. לפי מה שאתה אומר, שכל מערכת של הצינורות, שפעם שלח לנו מישהו סרטון גם, כי זה היה בחדרה, גם גיסו יש לו את זה בבית, יש לו צינורות כאלו, ממש צינורות של הפלסטיק אלו, נכון? ככה אתם בונים את זה, וזה הולך שם עם שאיבה, ותראה מים זורמים כל הזמן, הולך חוזר חוזר, ואתם גודלים לו שם הכל הזהו, כפי מה שלימדת אותנו עכשיו, שזה בדיוק כמו הגידולי מים, נכון? אותו רעיון בדיוק. זה הגידולי מים. פה זה באקווריום יושב, פה זה יושב לך בעצם עם צינורות שזה רץ כל הזמן, והמים מזרימים וממשיכים על כל השתילים, אז זה אותו דבר. לא, ככה נראה ממה שאתה אומר. אז זה נשאר גידולי מים, וזה שהכל נהיה בדברו. כן, כן, דעת הרב עובדיה שהכל נהיה בדברו. השתיל, הוא בא ממקום. הוא בא מהאדמה. מהאדמה. אבל עכשיו אין לו קשר לאדמה. זה הביא אותו מהאדמה רק בשביל לתת לו את הזינוק כדי להמשיך הלאה. זה תשימו עכשיו במשהו, יעזור לך האדמה הזאת? שום דבר. אין לו חיות. אז כל החיות, הכל זה בא מהמים, המינרלים, מהדשן, מכל מה שהם הסבירו פה. כן? לכן, ככה זה דעתו. אני אגיד משהו מהפרשה. הגוש קטיף, גוש קטיף זה לא גידולי מים. כשאתה קונה עלים היום, יש חברות שכתוב גידולי מים. עלי בודק, רק עלי בודק למשל, זה גידולי מים. עלי בודק. יש עוד חברות. יש ביאבנה, מי שרוצה. עלי בודק זה יושב ב... בשורשים יש מוכרים את זה. בגזר. בלב יאבנה, בשורשים. נכון, הוא רב אזורי של גזר, שם עלי בודק יושבים. מי שיוצא מכביש 443 לכיוון רמלה, נכון? לכיוון כביש 6 שמה, שמה הם יושבים, זה האזור של רבי אהרון בוטבול, יש לו הכשרות, וזה גידולי מים שהכל נהיה בדברו. זה בפסח אמרנו לא לקחת ליל הסדר. בחילה, בחומוס של מסעדה כזאת, יש מסעדות חומוסיות כאלה, יש בזה משולי גורים? במה? בחומוס, מישהו ש... חומוס זה דבר שעולה על שולחן מלכים, והוא לא נחל חי, חומוס מבשלים אותו. זה עולה על שולחן מלכים פה? ודאי. חומוס היום, זה היום תמיד, מתכבדים בחומוס. במצרים, חומוס. חומוס, החומוס זה דבר משובח, זה לא... בסדר, נגיד משהו בפרשה. עכשיו את השבוע פרשת תולדות, אמרנו את זה בעבר את המלבים הזה, ואיך אמר פעם, עליו השלום, הרב דוב יפה, היה חוזר על דבר הרבה פעמים, אמרו לו פעם, די, הבנו. אומר דברים שצריכים להשפיע, עד שלא שומעים אותם הרבה פעמים, רק אז זה נתפס. אומר רבותיי, הרב ככה, ויהי כי זקן יצחק, ותיכנה עיניו מרעות, ויקרא את עשיו בנו הגדול, ויאמר אליו בני, ויאמר אליו הנני. אמר רבי שלמה לא בא גם שבוע שעבר, מה קרה? שיעור. אז עזב פה, זו. אומר המלבים ככה, הנה תכלית בריאת העולם הוא, תשמעו מה כתוב פה, תכלית בריאת העולם, כל העולם שאתם רואים עכשיו, כולל המכוניות והמסעדות והדירות והבריכות והמטוסים, אומר הרב, כדי שימצא איש צדיק אחד וטוב אשר תלווה אליו ההשגחה האלוהית ויהיה מעון לשכינת שכינת השם בארץ. הקדוש ברוך הוא רוצה להוריד את השכינה לפה, איפה ישים אותה? מה, בקרטונים? צריך בן אדם, חלק אלוה ממעל, אומר ברא את כל העולם שיצא אחד שעליו ישרה את השכינה. אז למה? תביא רק את האחד הזה ונגמר. אומר הרב, ובאשר אדם כזה מציאותו מעט ויקר. איי איי, תראו איזה ביטוי, מעט ויקר. יקר. אנחנו רבותיי נמצאים בדורות של ניסיונות גדולים, והרבה פעמים אדם אומר, נו ונגיד שאני לא יהיה כמו כולם. אז תדע לך שאתה מעט ויקר. היום נמצאים בחברה, באווירה, כל המכשירים, כל הזה. השבוע בא אליי הביתה, הורה. בבוקר, אני יושב לומד, אפשר לשבת איתך כמה דקות דחוף, תבוא. רבותיי, זה אדם שלומד בכל אל חצי יום ועובד. בא אליי הביתה, אמרתי לו, אני השבוע מספר את זה ברדיו בלי נדר.
בחור בישיבה קטנה. יום שישי הלך לבקר את סבא. שישי האחרון. עד כאן זה בסדר? סבא דתי, עם זקן, עם הכל. הגיסה הייתה שם. ולא יודע איך זה התגלגל, נתנה לו את התטרפים. את האייפון. מה, אחיין שלי, לא ניתן לו? כך. ואז הוא התחיל שם, השם מרחם, לא יודע מה, ראה שם, ואז אמר לה, אפשר עד מוצאי שבת, מה צריך את זה עכשיו עם שישי? יום ראשון בבוקר, הוא קם אומר לאבא, אני לא חוזר לישיבה. בא אליי הבן אדם, שסוע וגמוך. עכשיו אצלי בבית השבוע, רבותיי. אומר לו הבן, אבא, אני לא חוזר לישיבה. לו, מה? תגיד מה? מה? מה מי פגע בך? מה לא פגע בי? אגיד לך דוגרי אבא, דבר איתך פתוח, אתה כמו חבר שלי. יום אחד הספיק, שחיטה עברתי, זהו. סיפרה לי אשתי. לא יודע מי סיפרה לה, לא יודע את המקור, אני מספר לכם בשם אומרו. בחור ישיבה, מתמיד שקדן, לא פסיק פומה. יום אחד רואים בישיבה שהבחור מתחיל. תלוש. מזייף. עכשיו, לא עושה דברים גרועים, אבל אתה יודע, הראש לא בלימוד. מה קרה? משגיח קורא, תגיד לי מה קורה, יש לך איזה קושי, משהו? אומר, קורא לאבא, תחקיר כלום. האבא הזה חכמולוג, חרדי חכמולוג. אמר, אני אחזיק אייפון בכיס, שמעו טוב, אבל לעולם שום ילד לא יגע בפלאפון. יבוא, יתקשר משה רבנו, אני לא אתן לבן לעלות לטלפון. בסדר? ברזל. בסדר עד לפה? לקח המשגיח את הבחור, ישב איתו שעות, תחקר אותו, אומר לו, אני אגיד לך את האמת מה קורה. הרב לא יחס עליי. אומר, תראה, פעם אחת הצלחתי להגיע לפלאפון של אבא, מאז כבר כמה חודשים. הזמן היחיד שאני יכול להשתמש בפלאפון זה בשבת. ליל שבת אני לוקח את הפלאפון, שם בתעינה, חורש כל הלילה, רואה את כל תואבות מצרים, די, הגיעו מים עד נפש, אין לי מה לעשות בישיבה. שחט את בנו. ותגיד, אבל האווירה היא כזאת היום. רבותיי, כדי שימצא איש צדיק וטוב, אומר יקר ומעט, איך אמרת? הדגשת את זה. ואי אפשר שיתקיים לבדו בעולם. מה, תשים פה צדיק לבד? הוא השתגע. עשה הקדוש ברוך הוא נברו עמו כל המון בני אדם שהכינו לו צרכה ויהיו לו לצוות, לחברה. אומר הרב, כמו שכתוב, כל העולם כולו לא נברא אלא לצוות לזה, צוות לזה. תראו, מה זה, איזה עולם אנחנו חיים, רבותיי. אתה מגיע למעלה, יגיד אותו, אתה לא נורמלי, אתה כל האימפריה הזאת, כל הרעש הזה והצגות והתררם והמתח וכל מה שאתה רואה בעולם, הכל היה בשביל אחד. חבל שאתה לא היית זה שזכה לקחת את הכתר. אומר, ממשיך, מי זה היהלום הזה? היה אברהם אבינו. עכשיו אברהם צריך להעביר את זה הלאה. ברכות לא עוזר, רבותיי. אומר המלבים, ברכות לא יעזור ברוחניות, אתה צריך לעבוד. ככה הוא אומר. הולכים לרב, דרך אותי שהבן יהיה בישיבה טוב. מה בישיבה? תשגיח, הוא יהיה טוב. דרך אותי שאני אהיה גדול הדור. אחד אמר לי, מה אתה קודם כל שאני אהיה? מה זה דרך אותי שאני אהיה? אדם צריך לעבוד ולהזיע. אם אדם לא מזיע ולא עמל, לא יתקדם. וזה אשריכם הטוב חלקכם אתם. אני תמיד מזכיר אתכם בכל מקום. באמת אני מדבר, אני אומר לאנשים בארץ, אתם רוצים לראות מה זה אהבת תורה ורצינות? תבואו לבן זכאי. אני אומר לכם ברצינות, אני לא עושה צחוק. כי פה יש רצינות, אדם רציני, באים עייפים, לא עייפים, תראו את מיכאל אהובנו היקר, מערפת. יום שלם אהבת קשה, הפרות שיגעו אותו. והוא בא לפה מסכן, גמור, תראו איך הוא יושב בשיעור, באיזה מסירות נפש. כשברוך הוא שמח לראותך, רבי מיכאל, איך שאתה ככה, שפוך על השולחן. אתה לא שמת לב אפילו, קראתי לך בשיעור, לא ענית לי אפילו. מה אתה אומר? כן. מפה זה מראה כמה אתה עמל בתורה. אשריך מה טוב חלקך. איזה מחמאות הרב. לא, לא, לא צוחק איתך בכלל. מה אתה חושב? זה ככה חזון איש היה. שאני אומר בדיחות? חזון איש היה זרוק על הרצפה. הוא לא, אתה קשה לך לקום למיטה, אם הייתי יכול לקום למיטה, הייתי ממשיך ללמוד. ולכן אומר הברכה, לא יכל להעביר, אין מה להעביר ברכות. ולכן הפרי באילן, כל העץ כולו בשביל הפרי. מה יש בעץ? דברים שלא צריך. קוצים, ענפים, גזע, עולם ומלואו. לפעמים יוצא מהעץ הענק הזה, כמה קילו פירות, נכון?
אומר, כל העולם בשביל הפרי, מי זה הפרי? ובפרי מה יש לך? תוציא את הקליפה. נכון או לא? ואם יש פירות, יש פירות שמה יש לך שם? אולי 8% אוכל, תנו דוגמה. מלאבים. נו, איפה המרוקאים? מלאבים. תשוק! תשוק זה תוליסאים, לא של מרוקאים. כל התוליסאים לקחו מרוקאים. כל מה שטוב הם ימציאו. השם יזכנו בעזרת השם, שנזכה לעלות ולהתקדש, ושנדע שאפשר להיות מעטים ויקרים, עם כל הקושי. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.